רמת הטייסים, פארק וולפסון, יש 3 בתי כנסת, ספרדי, תימני ואשכנזי. מתחת לבית הכנסת התימני יש איזה אולם אירועים. בדרך כלל כשיש אירועים אז הכל מטונף בחוץ. זה היום נקרא נקי, ככה זה נראה. זה נקרא נקי היום. מעניין אם עיריית תל אביב יודעת על זה. תראו, ככה זה נראה. והעירייה דווקא מטפלת בסביבה שהיא מאוד נקייה ומשקיעה הרבה. זה החנייה והמדשאה שליד פארק וולפסון. וליד זה אנחנו צריכים לסבול את המקור לזבובים ולזוהמה.